שלום, בהקלטה הזאת אני רוצה להראות לכם איך אני עובר למצב של תווים, קריאת תווים, כדי לקרוא את מספר טלפון של מישהו. אני נמצא כרגע בספר הטלפונים שלי, באפליקציית אנשים. בקשר לנועה נאמן. נועה נאמן. פרטי איש קשר, נועה נאמן. אני פותח את דף הקשר של פרטי איש הקשר נועה נאמן. אני מחפש על המסך את מספר הטלפון שלה. 04821014 אוקיי. אחר. וכדי לקרוא את זה באופן איטי יותר, באופן תו אחרי תו, מה שאני עושה זה פותח את תפריט ההקשר המקומי על ידי קו, על ידי ציור קו מלמטה כלפי מעלה ואז ימינה. מכיוון שאני לא נמצא בשדה טקסט, אז כל האופציות של קפיצה לתחילת הטקסט, לסוף הטקסט, לא נמצאות פה, נמצא פה רק האפשרות של רמת הקריאה. זאת אומרת, אם לקרוא את זה כפסקה, כתב, כשורה, כמילים, אנחנו נראה את האפשרויות. רמת פירוט של תווים. רמת פירוט של מילים. רמת פירוט של שורה. רמת פירוט של פסקה. ביטול. אנחנו נלך לשעה 12, בשעה 12 רמת פירוט המוגדרת רמת פירוט של תווים 0. יש את רמת הפירוט של תווים, ואז ברגע שעברתי לרמת פירוט של תווים, אני יכול לעשות את התנועה של עבור לפריט הבא, שזו תנועה מהירה משמאל לימין. 4, 8, 2, 1, 0, 1, 4. זהו.